כמו שלא הופתעתי לפני שנה, לפגוש כאן ליד הישיבה של אלון מורה 600 מטיילים שבאו לטיול ראשון מסוגו, ליהנות בידן, פעם ראשונה שהצבא אישר טיול כזה מאז שנות ה-90, ואני בטוח שגם אם היו 10 אוטובוסים לשכם, אז הם היו מתמלאים במהירות שהם התמלאו. אני שמח ונרגש להשתתף בכנס הזה, והנושא שלי הוא נושא, אני לא חושב שאני אחדש יותר מדי, ואני חושב שעצם העיסוק בנושא הזה, בתקופה האלומה הזאת של בתולדות שכם, זה החידוש. אז הנושא הוא בין שכם לניאפוליס, כלומר, אנחנו מכירים את תל שכם, תל בלטה, שכם המקראית, שכם שהחזיקה מעמד עד הכיבוש החשמונאי, ואנחנו מכירים את ניאפוליס, אותה עיר גדולה שהוקמה בשנת 72 לספירה. בין חורבן תל שכם לבין הקמתה של ניאפוליס יש לנו 180 שנה שעוברות, וזה לא סתם 180 שנה, זה שנים, זו תקופה מאוד מאוד מרכזית בתולדות ארץ ישראל, הממלכה החשמונאית, ימי הורדוס, סבסטיה, סוף ימי בית שני, ונשאלת השאלה מה אנחנו יודעים לספר על עמק שכם או שכם וסביבתה בתקופה האלומה הזאת. אז קצת רק מבוא, הזכרנו את החורבן החשמונאי בתל שכם. הנה טבלת התקופות של היישוב בתל שכם, באנציקלופדיה לחפירות. אתם רואים שהתקופה האחרונה היא התקופה החשמונאית, או ליתר דיוק, סוף המאה השנייה לפני הספירה, 111, 107, 108. לפני הספירה. מאז והלאה אנחנו לא מוצאים יישוב, שכבת יישוב בתל שכם. זה אגב מהברושור, זה הברושור שמחלקים שם במקום, כשהם מגיעים לשם ביום בשעות הפתיחה. אז הנה התיאור של יוסף בן מתתיהו על אודות הכיבוש של שכם והר גריזים. כן, את שכם ואת הר גריזים ואת שבט הכותים, השוכן סביב אותו המקדש וכולי. ואנחנו את השרידים לחורבן הזה מוצאים בשטח, גם בתל שכם וגם בעיר השומרונית הגדולה בהר גריזים. בחז"ל מופיע היום הספציפי שבו כנראה זה אירע, לפחות לפי המסורת, כ"א בכסלו, יום הר גריזים, יום שמחה. אז הנה כאן בגן הלאומי הר גריזים, בחפירות של יצחק מגן, שנות ה-80 וה-90, נחשפה כאן אותה עיר שומרונית גדולה וחשובה, שחרבה על ידי יוחנן אורקנוס, ועל פי המטבעות המאוחרים ביותר בשכבת החורבן, אנחנו מייחסים את החורבן הזה לשנת 111, הגעתו של אורקנוס לכאן. כלומר, אם העיר השומרונית כאן בהר גריזים הייתה ממשיכה אחרי הכיבוש החשמונאי, אז הייתי אומר, אוקיי, המרכז עבר מתל שכם, כן, או סביבתו, למעלה, להר גריזים. אבל גם העיר הזו חרבה בראש הר גריזים, מה שמעצים את השאלה, איזה עיר גדולה וחשובה, ושכם התברכה בתנאים טבעיים נהדרים להתפתחות של עיר, איזה עיר גדולה וחשובה שכנה כאן באותם 100 שנים בין הכיבוש החשמונאי להקמת ניאפוליס. אנחנו על הקמתה של ניאפוליס, על שנת הקמתה של ניאפוליס, למדים מהמטבעות של שלוש הקיסרים הללו, דומיטיאנוס, אנטונינוסיוס ומרקוס אורליוס. הנה למשל במטבע של דומיטיאנוס מופיע שנת 11, כלומר הוא עלה לשלטון, או המטבע הזה מתוארך לשנת 83 לספירה. שנת 11, זאת אומרת ששנת 72 היא שנת הקמתה של ניאפוליס, הנה מטבע של מרקוס אורליוס, שבו אפשר לראות את שנת 89, שנת 161 לספירה, שנת 89 ליסודה של ניאפוליס, שוב מחזיר אותנו לשנת 72 לספירה. ואת השם ניאפוליס אנחנו נפגוש גם במקורות חז"ל. אז מה אנחנו יודעים על היישוב בעמק שכם בתקופה הזו? יש לנו אזכור מאוד מעניין של העיר שכם.
בתקופה החשמונאית המאוחרת, אחד הקרבות בין דימיטריוס לבין אלכסנדר ינאי באזור העיר שכם, כלומר העיר הזו, גם אם היא לא הייתה קיימת, עדיין המשיכו להשתמש בשם הזה במרחב של עמק שכם. אנחנו כן מוצאים שמות של כפרים מהתקופה הזו, למשל כאן הסיפור המפורסם בברית החדשה על ישו שעובר כאן ועל יד סוחר, היום אסכר, הוא פוגש אישה שומרונית באר יעקב. אם שכם הייתה קיימת באותה תקופה, שנות ה-20-30 של המאה הראשונה לספירה, אז ודאי שהיא הייתה נסגרת כאן ולא הכפר סוחר הסמוך. ובספר היובלים אנחנו מוצאים בתיאור מלחמות בני יעקב בערים הנוכריות כאן באזור, אנחנו מוצאים את השם מדבר שכם או תל שכם, כלומר שוב המשיכו להשתמש בשם הזה בהנחה שהמקור הזה שייך לתקופה שאנחנו מדברים עליה. איפה אנחנו לא מוצאים את שכם, מה שאולי כן היה ראוי ששכם תיזכר בו, זה בתיאור של שיקומי גוויניוס את ארץ ישראל, כן, אחרי הכיבוש החשמונאי, פומפיוס, גוויניוס, בעצם מקימים כאן את הערים הגדולות בארץ ישראל ומחזירים אליהם את התושבים המקוריים, אז נזכרת כאן שומרון, שכם לא נזכרת כאן, אפשר להניח שהסיבה לכך היא האוכלוסייה של שכם, כלומר אם במקומות האלה האוכלוסייה הייתה אוכלוסייה פגנית ולכן היא שוקמה, הערים האלה שוקמו עם הכיבוש הרומי, בשכם הייתה עיר שומרונית והרומאים לא ראו לנכון לשקם את העיר. מה שכן אנחנו מוצאים בתקופה הזו זה אזכורים של הר גריזים כמקום שאליו נמלטים או עולים השומרונים בכמה הזדמנויות, פרופסור ספרא הזכיר את זה קודם, התקופה של פונטיוס פילטוס, שנות ה-20 30 של המאה הראשונה לספירה, וגם בראשית מרד החורבן הרמז הזה על מרידה שומרונית. אגב, ראש הלגיון החמישי שנשלח בשנת 67 לדכא את המרד הזה, אנחנו פוגשים את אנשיו, את אנשי הלגיון הזה בכתובות קבר בשכם, אמנם הרבה שנים אחר כך, אבל הלגיון החמישי שהה בשכם, אולי חיילים משוחררים. בית הקברות הצבאי הרומי בשכם, אנחנו מוצאים בין השאר קנטוריון, מ"פ רומי מהלגיון החמישי. אנחנו בתקופה הזו, כמו שהוזכר כאן קודם, כן מוצאים שם של עיר שהייתה קיימת כאן בעמק שכם, והעיר הזו מופיעה פעמיים במקורות בסך הכל, פעם בשם מעברתא, פעם בשם ממורתא. אצל יוספוס מעברתא, אצל פליניוס ממורתא, וזה למעשה האזכורים היחידים של עיר בעמק שכם מהתקופה הזו, משילי ימי בית שני. מזה שממיעוט האזכורים של העיר הזו מעברתא, אפשר כמובן ללמוד על כך שלא מדובר הייתה בעיר גדולה וחשובה, כמו ניאפוליס שתבוא אחריה, ותכף נראה מה אנחנו מכירים מהשטח, איזה שרידים בעיר אנחנו מכירים של אותה עיר, מעברתא סלש ממורתא. אז הנה מתוך מגן העיר שכם, כאן נמצא התל הקדום, התל המקראי, כאן נמצאת העיר ניאפוליס, ואנחנו באזורים שונים ברחבי העיר המודרנית, בין השאר באזור התל של שכם, בין השאר באזור הגבוה של ניאפוליס, בתיאטרון, בדקומנוס, במסגד אלחדר, בית כנסת חזן יעקב, ובאזור כיכר השעון, באזור האמפיתיאטרון וההיפודרום, אנחנו מוצאים, כלומר מגן בחפירות שלו בשנות ה-80, מצא שרידים קדומים, קדומים כלומר מהתקופה שאנחנו מדברים עליה, אפילו תקופות קדומות יותר, פרסית, הלניסטית, אבל גם בין השאר מהתקופה ההלניסטית המאוחרת והרומית הקדומה. אגב, כמעט בכל המקומות האלה מדובר רק במילואים, בחרסים, במטבעות, כלומר אין לנו כאן, אנחנו לא יודעים מה היה המתאר של העיר הזו, מעברתא, האם היא הייתה מוקפת חומה, מה היה השטח שלה, האם היו כאן מערכות אספקת מים, למרות שמגן כן ניסה להראות שמערכת אספקת מים שקשורה לעין דפנה
היא קדומה לדקומנוס והיא שייכת לעיר מעברתה. בואו נראה עכשיו ככה את הדברים בצורה קצת יותר קרובה. אז הנה שוב מבט על תל שכם, הנה המוזיאון שנמצא שם במקום. אני לא חושב שהוא פתוח הלילה, אבל מי שמבקר שם בשעות הפתיחה, בין 8-3, יכול למצוא שם בין השאר כלי זכוכית מהתקופה הרומית, שמוצגים שם במוזיאון. כלומר, ולטענתם, אני מניח הממצאים האלה יתגלו כאן בסביבתה של שכם, של תל שכם. אבל אנחנו מכירים מהתקופה הזו, מהתקופה הרומית הקדומה, שרידי יישוב מסביב למעיין של מרגלות תל שכם, עין בלטה. כלומר, היישוב ירד מהתל, והכפר בלטה שאנחנו מכירים אותו היום, אנחנו נלך בו עוד מעט, הוא כפר שנוסד כנראה בתקופה הרומית הקדומה, ככפר קטן, לא כמו העיר שכם הגדולה, וכאמור, שרידים מהכפר הקטן הזה, שאגב כנראה שינה את השם שלו, השתנה משכם לאילן הטבה, שם שמתקשר לשם המקראי השני של שכם, אלון מורה. אנחנו מוצאים אותו במקורות השומרוניים, כמו למשל בתיאור פועלו של בבא רבא, בניית בתי הכנסת בתקופה הרומית המאוחרת, ראשית התקופה הביזנטית, ובין השאר הוא בונה בית כנסת באילון מורה. זה כנראה הכפר הקדום שירד מתל שכם אל עבר המעיין. כלומר, אנחנו מכירים, אנחנו יודעים לומר שהיה כפר קטן שנקרא אילון מורה או אילן הטבה למרגלות תל שכם בתקופה הזו. הנה שרידים שהם התגלו כאן במערות קבורה ובבדיקות שונות שערכה משלחת אמריקאית לראשותו של אדוארד קמבל בתל שכם בשנות ה-60 ותחילת ה-70. מצאו כאן כלי חרס מהתקופה הרומית הקדומה, וגם כמה קברים, שניים למעשה, שבהם התגלו ממצאים מהתקופה הרומית הקדומה. זה קבר שאיציק מגן חפר בתחילת שנות ה-80. מצפון לתל שכם, ובו הוא מצא מכלול שלם של כלי חרס שמעיד על קבורה במערה הזו בתקופה הרומית הקדומה, כלומר במאה הראשונה לפני הספירה וראשית המאה הראשונה לספירה, התקופה שאנחנו עוסקים בה. עוד נתון שיכול ללמד אותנו על הירידה היישובית באזור עמק שכם בתקופה שאנחנו מדברים עליה, זה הנתון מסקר משלחת חפירות שכם שהזכרתי לפני רגע, החבר'ה האמריקאים שעבדו כאן ב-67 עד 69, הסתובבו באזור שכם ומצאו 28 אתרים מהתקופה ההלניסטית, 17 אתרים מהתקופה הרומית הקדומה, ושוב קפיצה ל-45 אתרים בתקופה הרומית המאוחרת. כך זה נראה במפה שהחבר'ה האלה הציגו. שימו לב לאזור של שכם, זה החלק המזרחי של העיר שכם, ושימו לב, זה מפה מהתקופה הרומית הקדומה, אתרים שהיו מיושבים. שימו לב מה קורה בתקופה הבאה, מספר האתרים מכפיל את עצמו, זה כמובן ההתפתחותה של ניאפוליס וכו' וכו'. אז עד כאן לנושא מה אנחנו יודעים לומר על עמק שכם, על היישוב בעמק שכם בתקופה החשמונאית המאוחרת והרומית הקדומה, בין הכיבוש החשמונאי לבין הקמתה של ניאפוליס. אני חושב שהם... עצם זה שאנחנו לא מוצאים שרידים משמעותיים של עיר, אלא לכל היותר איזשהו כפר קטן, בינוני, גדול, במקום, יכול ללמד אותנו על סוגיה מעניינת שאנחנו כאן עכשיו נציג אותה, וזה הגבול הצפוני של ארץ יהודה בשלהי ימי בית שני. אני בכוונה לא כתבתי כאן עד מרד בר כוכבא, כי בסוף ימי בית שני הוקמה ניאפוליס, ואז העיר גדלה והתפתחה על חשבון כנראה החלק הצפוני של ארץ יהודה. אז יוסף בן מתתיהו מספר לנו על הכפר עינות הנקרא ברקאי, מזוהה היום בחירבת פרקית מדרום ליישוב רחלים מול הכפר עיסאוויה. זה אמנם מדרום לאזור שאנחנו מספרים עליו, וזה באמת שאלה של למתי לתארך את נקודת הגבול הצפונית הזו של ארץ יהודה, שמסמלת את הכניסה לארץ יהודה לבאים מצפון. אבל אנחנו כן מוצאים את פלך הקרבים כמחוז יהודי, המחוז הצפוני ביותר בארץ יהודה בימי הבית השני, שנושק ממש לשכם, וגם קוריאה היא מקום שנמצא בבקעה, בג'יפטליק, שגם הוא משמש ככפר גבול צפוני לארץ יהודה בתקופה הזו. על הגבול הצפוני של ארץ יהודה בסוף ימי בית שני, או
למעשה על הגבול הצפוני של מחוז אקרה, ובסוף עם בית שני אנחנו מוצאים התייחסויות במחקר. פרופסור ספראי כתב ככה, היישוב באזור זה, באזור בקעת בדגן, הושפע מהעיר שכם, ואין להניח שלא הייתה אחידות טריטוריאלית או שהאזור חולק לשניים. ולכן הגבול הצפוני של מחוז אקרה בשארץ יהודה צריך להיות הרבה דרומה מהאזור של בקעת בדגן, מהאזור של שכם. זה מפה שהכין איתן קליין במסגרת עבודת ה-IMA שלו, שבו הוא גם מסרטט את הגבול הצפוני של מחוז אקרבה יחסית רחוק מהעיר שכם, רחוק מדרום לרכס איתמר, מדרום לבקעת בית דגן. והנה הממצאים שעליהם הם התבססו, ספראי וקליין. עברתה נזכרת בכתובת מהר גריזים מהתקופה שעמד שם מקדש, התקופה הלניסטית. איש שומרוני בא להקריב קורבן בהר גריזים מהכפר עברתה, היום הכפר עוורתה. עוורתה במסורת השומרונית, מקום קבורתם של פנחס, אלעזר, 70 הזקנים וכולי, מעיד גם כן על כך שהכפר הזה היה שומרוני מימים ימימה. וסרקופגים שומרוניים בחיר בתחייה, באיתמר, שאיתן קליין איתר. והאזכור אצל אובזביוס בעיר טענת שילו על כך שיש כאן עיר שנמצאת, כפר שנמצא היום 10 מיילסטון to the east of Neapolis, ולא נזכר כאן השם אקרבטינה או אקרבה, בשונה מאתרים אחרים דרומיים יותר שבהם כן אנחנו מוצאים את המונח הזה שמתייחס ליישוב במחוז אקרבה. כלומר, מכיוון שטענת שילו, אם נחזור רגע למפה, מכיוון שהעיר טענת שילו שנמצאת כאן לא נזכרת אצל אובזביוס כיישוב במחוז אקרבה, ומכיוון שכאן באיתמר, בלב היישוב, בחיר בתחייה, התגלו סרקופגים שומרוניים, ומכיוון שכאן בכפר עוורתה יש לנו עדויות ליישוב שומרוני, הגבול הזה, הגבול הצפוני של ארץ יהודה, של אקרבה, נדחק דרומה. אני חושב שכן אפשר למשוך את הגבול הזה עוד צפונה, משתי סיבות עיקריות. סיבה אחת, כל העדויות שהבאנו כאן, כולל הדלילות היישובית בעמק שכם וכולל עברתה וטענה והסרקופגים שומרונים שייכים לתקופות קדומות ומאוחרות, לתקופה שאנחנו מדברים עליה, כלומר תקופה הלניסטית שבה נזכר עברתה כיישוב שומרוני, זו תקופה שבה עמד בהר גריזים מקדש שומרוני, זו תקופה קדומה לתקופה שאנחנו עוסקים בה, תקופה עלומה. הסרקופגים השומרוניים בחיר בתחייה שמעידים לכאורה כן או לא, על יישוב שומרוני שייכים לתקופה הרומית המאוחרת, כלומר הם מאוחרים לתקופה שאנחנו עוסקים בה, ולכן בהחלט אפשר לראות בתקופה הזו, הלניסטית מאוחרת, רומית קדומה, בין הכיבוש החשמונאי ועד מרד החורבן, התפשטות של היישוב היהודי עד לקרבת שכם, ואני רוצה כאן לסיים בכמה דוגמאות או בכמה רמזים לעניין הזה. אסכר, סוחר, סלם שלם, בית פוריך, פרח, חברה, חווארה, חורון, ובאיתמר, בחיר בית כפר ביתה ובחיר בית טנה, טנה אל פאוקה, אנחנו מוצאים שרידים שאזכורים במקורות ושרידים ארכיאולוגיים שיכולים ללמד על יישוב יהודי בתקופה הזו, בשלי מבית שני. אם זה חיר בית כפר ביתה, אותם קברים מפוארים שאנחנו מכירים כאן בצמוד לבקעת בית דגן, קברים שמקובל לייחס אותם לאוכלוסייה יהודית, עמידה שהתקיימה כאן בסוף ימי בית שני. אנחנו מוצאים מספר אלמנטים שבעלי דמיון רב לקברים יהודיים מפוארים מהתקופה הזו, ממערב השומרון, מאזור ירושלים. אנחנו מכירים את האיתור הזה, שאומנם מופיע גם בהקשרים פגאנים, למשל בכתובות קבר של הצבא הרומי, של ניאפוליס, אבל יש לנו לא מעט דוגמאות של עלי, של כפות מרים בקברים יהודיים, הנה שתי דוגמאות. קבר בוואדי חרמיה, וכן מה שנקרא מערת בלגה, וקבר בקורקוש, מערב השומרון, ליד אזור התעשייה המערבי של אריאל. בחיר בתחייה, מלבד הסרקופגים השומרונים, אנחנו מכירים מערות קבורה, ואנחנו מכירים מקוואות, לפחות 3 מקוואות טהרה, לפי הטיח, שילי מבית שני, כלומר אפשר, אנחנו מכירים מקוואות גם בקרב אוכלוסייה השומרונית, אבל הדוגמאות למקוואות שומרוניים בתקופה הזו, סופים בבית שני, הן בודדות, ובהחלט אפשר לראות במקוואות האלה עדות לנוכחות יהודית באתר הזה בסוף ימי בית שני, אחר כך זה הפך להיות יישוב שומרוני, או שכן או שלא. רק רגע.
כן. טוב, השקופית כאן של המקורות, קצת נעלמה. כן. אז הנה סדרה של מקורות, לא נתעכב תם הזמן. אגוזי פרח נזכרים בחז"ל, ביחד עם רימוני בדן, לעתים לחוד. אפשר לנסות וללמוד על כך שאגוזי פרח היו אגוזים שגדלו בפרח היהודית, בשונה מרימוני בדן שגדלו בבדן השומרונית. מעצם העובדה שברשימה אחרת בחז"ל נזכרים רימוני בדן וחצירי גבע, היום הכפר ג'אבה ליד סנור, כמקומות שומרוניים שצריך להסר אותם מטעם ודאי. זה שפרח לא נזכרת יכול אולי ללמד על יישוב יהודי בפרח בתקופה הזו. בקעת עין סוכר נזכרת במשנה המפורסמת על הבאת שתי הלחם בחג השבועות. בקעת עין סוכר צמודה לשכם, רמז ליישוב יהודי בתקופה הזו. ואצל אובזביוס בערך שלם, בשונה מערך טענה, כאן כן נזכר מקום בשם שלם, באקרבטיני ריג'ן, כלומר באזור אקרבה, בפלח אקרבה. כלומר, כנראה שהכפר סלם, שלם, היה אחד מיישובי מחוז אקרבה. ואם נסכם, אנחנו בתקופה הזו מוצאים יחסים עוינים בין היהודים לשומרונים. פרופסור ספרא הזכיר את זה קודם. בא לידי ביטוי למשל במשנה, קלקול מועדי החודש שעשה את המסורות שקלקלו הקוטים, מפגש ישו עם האישה שומרונית שהיא אומרת לו, מה אתה יהודי? כן, ישו, מה אתה מדבר איתי בכלל? סירובם של שומרונים לארח את ישו כאן בשומרון, ותקיפתו לרגל בעין גנים, ג'נים, את תגובתם של יהודי אקרא באירוע שאירע בשנת 51 לספירה. כלומר, המצב היה של יחסי עוינות שיכול ללמד על כך שלחשמונאים או למדינה היהודית הייתה דריסת רגל משמעותית באזור שקרוב לשכם. אנחנו על דריסת הרגל הזו מכירים גם מסדרה של מבצרים, מבצר ארומה בראש הרכס שמדרום לאיתמר, מבצר שאיציק מגן חפר, מבצר מצודה במורדות הר גריזים, לצד או מתחת לגרם המדרגות שעלה מהעיר ניאפוליס אל עבר טלרס. הוא חשף כאן את המבנה הזה שהוא טען שהוא יכול לשמש כבית כנסת שומרוני, ובמפלס קדום יותר מתחת לגרם מדרגות הוא חשף כאן שרידים של מבנה מהתקופה החשמונאית. הנה ממש כאן, בין השאר מטבעות של ינאי. כלומר, יש כאן כנראה מצודה חשמונאית שפועלת במורדות הר גריזים, וגם היא יכולה ללמד על השליטה היהודית החזקה באזור שכם. אז זה נדלג ונסיים באנקדוטה. במוזיאון השומרונים בהר גריזים אנחנו מוצאים בין השאר שתי גלוסקמאות, ארונות קבורה יהודיים. אנחנו לא מכירים את ארונות הקבורה הללו בקרב אוכלוסייה שומרונית, והימצאותה מעידה על אוכלוסייה יהודית. מנהל המוזיאון לא מוכן לספר איפה בדיוק הם התגלו הגלוסקמאות האלה, אבל אם הם התגלו באזור הר גריזים, עדות ליישוב יהודי צפוני מאוד שהתקיים בימי בית שני בצמוד לשכם. אמרתי אנקדוטה, תסתכלו מה כתוב כאן בשלט, שעל אחת הגלוסקמאות תיבת קבורה מאבן מסוטטת עבור ילד מהתקופה הרומית. זה כמובן שימוש משני, וזו קבורה שיכולה להיות גם של מבוגר. זהו, תודה רבה. תודה רבה לדביר אביב. אנחנו מפה נצא להפסקה. מה השעה? ב10:15 נתכנס פה. מי שלא נרשם. מי שלא נרשם מוזמן באולם המבוא. ההרשמה היא חובה, היא תתנה את העלייה לאוטובוס אחר.